טוב, אני מתנצל על האיחור. האמת, מי שהיה צריך להגיע זה גיסי, אבי יצחק עטייה, שבריא. וכנראה היה טעות בתקשורת, לא הודיעו לו. אז אני עכשיו ככה, אבא ברוך השם מרגיש טוב. אתמול שנתנו שיעור, איך שהתחלנו במוסאיוף פה בשעה 7, אתמול דייקתי. הייתי בשבע, הוא התעורר בשבע. היה צריך להתעורר בשבע בבוקר. זמן של השיעור, הוא התעורר. כן. אז העירו אותו, זאת אומרת, הוא התעורר קודם, קצת קודם, הוא התחיל להתעורר, אז לא נתנו לו את החומר עוד. וקם לבד. אבל מה שמעו אותו? דבר ראשון, מה אמרת? שומע שמאי? מה אמר בהתחלה? אשרי יושב ביתך. עכשיו שמנחה עכשיו, להספיק מנחה, אמרו לו, אדמור, איזה אדמור אתה כבר נגמר. עבר רבנו טוב. אז התפעל ערבית 2. אבל ברוך השם, היום ישב, הייתי אצלו, ישב על הכיסא, דיבר ו... ומסר דרישת שלום, אמר לי, אמרת לו, אני אבוא ביום חמישי. אמר, זה תמסור להם דרישת שלום. אז הנה, יש כבר 100 יום דרישת שלום, וברוך השם, מרגיש טוב. כן, מזמור לתודה, בכבוד. לא, צריך להמשיך להתפלל לרב. כן, אבל לא... אנשים חושבים שאתה מרגיש טוב, אבל אתה לא מתפלל. אני עכשיו הייתי אצלו, והרב זקוק לתפילות. נכון, נכון. זה ברור, ההחלמה יותר קשה מהניתוח עצמו. זה ודאי. צריך הרבה... הוא אמר לי שבזכות התפילות זה עבר בשלום. איך, תשים לב, מה, הרופא גם אמר לי ככה, שזכות, זה דבר על מעלה מצופה, אבל זה גם צריך הרבה ישועות כל הזמן, כי זה לא פשוט. כתוב בגמרא, 3 ימים ראשונים, גם שפותחים לו פצע, זה עדיין נקרא חולה שיש בו סכנה. זה אסור לו לצום ביום כיפור, סתם, בכל פצע שפתחו את הגוף, 3 ימים ראשונים, מכה של חלל. אז פה, בעזרת השם, יהי רצון, שיהיה רפואה שלמה, תחזק. אז לפני שנסיים, נאמר מזמור לתודה. כן. בואו אני אספר לכם סיפור. תודה רבותינו אמרו מצחק ביעקב, רימורי, בן ציון בן טובה, שבחור ישלח לו הופעה שלמה מהשמיים, ברמחה הדבר, שסג ידיו, יתאחם במקום חוברתו, ויחזור כמה שיותר מהר לשיעורים, ויחיש לנו בעזרת השם את החלמתו, ונזכה למשך צדקנו מרע בימינו שבו יגלנו בקרוב. היה לי, יש לי חבר, אתה אמרת להגיד מזמור לתודה, איפה אתה ברכת? רבי שמעון, אתה שומע? יש לי חבר בצרפת, הוא ראש ישיבה, הוא גר פה בירושלים עיר הקודש, נוסע כל מוצאי שבת וחוזר. לפעמים הוא נשאר שם שבת, אבל פעמים לא. הוא מתקשר אליי, מספר לי סיפור. הוא חבר שלנו טוב מהכולל. הוא אומר שאשתו סיפרה לו בדיוק, שאומרים מזמור לתודה זה דבר טוב. והיה מישהו שקרא לו נס, היה אומר מזמור לתודה. כתוב במרן השולחן ערוך, שאומרים מזמור לתודה, זה חשוב מאוד שאפילו כל המזמורים יתבטלו, מזמור לתודה יישאר. ועוד לומר אותו בנעימה, בניגון. אז הוא החליט, סיפר את זה בישיבה, אמר להם, היום נגיד מזמור לתודה בסוכת הנזרה, נשיר. אמרו לו, למה לא? שתי הבחורים, צרפת, שרו, בבוקר שרו. אחרי הצהריים מקבל טלפון, מעשה שהיה. אומר, הבן שלו, בן 13, הלך בישיבה, בבית וגן, שם איזו ישיבה, הכינו שם הכנסת ספר תורה. אז הוא עלה על הגג, הפיר של הישיבה, ויש שם חור, כמו של המעלית, של פיר של הבניין, דרך עליו, וזה עשו פרספקט. וצנח ישר. עכשיו, זה מקום צר, זה צונח בעמידה, ונפל למטה על סטנדר. הביאו אמבולנס, היו חברים שראו את זה, שער, זה נפל כמעט 6 מטר. מהר הגיע האמבולנס, קשרו אותו, אמרו לו לא לזוז, קראו לאשתו, אשתו מגיעה, ובדרך הנהג אמבולנס אומר לה, תשמעי, תדברי איתו, למה אולי עוד מעט אי אפשר לדבר איתו, זה אי אפשר לדעת. באו, בדקו אותו, כלום, היה לו רק שפשוף, כלום. התקשרת אליו מהבית חולים, אז סיפר את זה בישיבה, אמרו עוד פעם מזמור לתודה. אז זה בשמחה, צריך להגיד את הדבר הזה, מזמור לתודה כתוב, שיאמר אותו בנעימה, במנגינה. כל אחד וזה, כל אחד והמקם שלו, נכון? שמאי,
איזה מנגינה אתה אומר מזמור לתודה? תעשה מה שאתה רוצה. טוב, בוא נראה. יש לנו פה, אני למד קצת הלכות חנוכה. בטח אתם למדתם כבר הלכות חנוכה. הגעתם עד פורים בטח כבר, לא? אז נגיד כמה הלכות, בינתיים עד שזה. יש לנו מצווה גדולה בהדלקת הנר. אז אתמול דיברנו שכמה חשוב הפרטים והדקדוקים של ההדלקה, נכון? אבל יהיה עכשיו ככה, עיקר ההדלקה, למה להדליק את הנר חנוכה? אז יש לנו שני מצוות בדבר הזה. יש דבר ראשון, אתה אומר להדליק נר חנוכה, אתה עושה את המעשה של ההדלקה, אתה מכוון, אמרנו אתמול, שעל ידי זה שאתה מדליק, אתה מגרש את החושך, ונצחו מלכות, האור ניצחה את החושך, האור זה יעקב אבינו, החושך זה מלכות יוון, זה עשיו הרשע, ומי שמכוון בדברים האלה, כתוב, אמרנו, קראנו, הבאנו את רבי יצחק סגין האור, שאומר שזה, כתוב שזוכה לבנים וצדיקים, תלמידי חכמים וחתנים ונכדים וכל הקדושה כזאת, זה בגלל שמכוונים ומדקדקים בפרטים ועושים את זה עם הדקדוקים שלה. אז אם כן, אז יש עניין בפועל שהוא ידליק, אבל יש חלק שני בברכה, הברכה מתחלקת, המצווה מתחלקת לשניים, החלק שההדלקה, ויש עוד חלק שעשה ניסים. שעשה ניסים זה משהו אחר. זה פרסום הנס. אז אדם שהדליק בביתו על שולחנו, גם מפרסם את הנס לבני ביתו, ואפילו לא עצמו. כתוב הרי בהלכה, שמי שנמצא בכפר, שאין שם כלום, רק גויים שם. הוא נמצא לבד, אין לו אף אחד. אז מה יעשה? היה פעם אחד, נסע במטוס, במטוס שכולם גויים, ועבר הדליק נרות חנוכה. במטוס, איך שניסה להדליק, אמרו לו, אתה רוצה איזה, אמר לזה פרסום הנס, אמר לו חבר שלו, זה פרסום הנס בכל העולם. שהמטוס יתפוצץ או משהו, זה יהיה באמת פרסום הנס. חבר, תדליק. זה מסוכן. אבל אם הוא ניצא בכפר שאין שם אף אחד, אז כתוב שידליק, אף על פי שמדליקים עליו בביתו, ידליק. ויש מהראשונים שאומרים שיברך, אבל למה הוא מברך? להדליק נחנוכה, הוא לא מברך. למה? כי מדליקים עליו בביתו. אז מה הוא מברך? שעשה ניסים. הוא צריך, יש עניין שאתה תתקל ונרות חנוכה פעם בכל השבעה לילות. זאת אומרת, אדם שלו נמצא דוגמה בחיפה, ואשתו מדליקה עליו בבית, אבל הוא יש לו פה פגישות, הוא עסוק, יש לו חתונה, אני יודע מה יש לו. צריך שיראה את הנרות, לפחות נרות חנוכה. תהיה לך קשר עם ההדלקת נרות חנוכה. זה הסיבה וזה הטעם שמדליקים בבית הכנסת. כתוב שמדליקים נר חנוכה בבית הכנסת, ככה הלכה בשולחן ערוך, ומניחים אותה איפה? בכותל דרום. בכותל הדרומי. עכשיו, יש שאלה רק בגמרא, איך שהיו מדליקים נרות חנוכה, לא נרות חנוכה, נרות בבית המקדש, זה ממזרח בדרום, אבל ממזרח למערב, או מצפון לדרום. זאת אומרת, המנורה עומדת כך, שזה יש לנו פה צפון ודרום, או מזרח, סליחה, מזרח מערב, או צפון ודרום. חלוקת בן רבי, לא זוכר רבן גם לזה, מסכת מנחות. וההלכה היא כמו רבי, שמדליק מצפון, סליחה, מזרח למערב. מזרח למערב. הלכה כמו שמדליק מזרח למערב. אז אני אגיד, אם מדליקים, כותל דרום, איפה זה יוצא פה? רגע, זה דרום, זה מזרח. לא כל כך מזרח, זה מזרח דרום. זה מזרח, עוד פעם, מה מזרח? זה מזרח, הוא צודק. מזרח. אבל השמש יוצאת לנו לא ככה בדיוק, אתה לא צודק, יוצאת מפה. אז זה האלכסון, אנחנו הירושלמים תמיד יושבים באלכסון, כי אנחנו מתפללים מול בית המקדש. אבל זה לא בדיוק, זה... אלה שנמצאים מתפללים במעלה אדומים, מתפללים כיוון מערב. הם היחידים, נראה לי אין עוד הרבה יישובים. אלה שבים המלח גם. שם בית הכנסת, יש כמה יישובים, כן, לפני ים המלח, הם צריכים להתפלל לכיוון מערב. טוב, הכל פנים על ההלכה היא שמזרח מערב, אבל לכותל הדרומי. עכשיו, ולמה כל זה? אז טוב, זה זכר למנורה. המנורה בית המקדש הייתה נמצאת בכותל דרומי, אנחנו גם בית הכנסת, זה מקדש מעט. אבל הריבש שואל שאלה חזקה. שואל הריבש, איך אתה מדליק בבית הכנסת עם ברכה? הרי זה מנהג. אז רגע, ככה הם ככה? רגע. צפון דרום או מזרח מערב. אז אתה תניח אותו בכותל הדרומי ככה. זה דרום, זה דרום. דרום, מזרח מערב, יפה. זה
ומערב ולא ככה, לא בצד הזה. לא ככה, כן, בדיוק. זה צפון וזה דרום. יפה, אז מזרח מערב, יפה, כן. אז הנה, אם זה כותל הדרומי, מדליקים אותו ככה. זה מחלוקת בגמרא, אמרתי לכם, והלכה כמו רבי. רבי הלכה כמותו, למה? והשורש של מי אמרנו? של רבי עקיבא. הוא היחיד, הרי אמרנו שיתוב הפסוק, ותקע כף, רגל, כן, יעקב, ואבקו אמו. אז כתוב, זה גם מביא רש"י, ויש את זה גם, שבמה הוא נגע? בגיד הנשה, אבל במה? ותמכין דאורייתא. אלה שתומכים בתורה, שאמורים לתת מעשרות, שירים גדולים יש, נכון? יש חרדים, יש אנשים, יש להם הכנסות. מחזור של 3 מיליון, 10 מיליון, זה פשוטים. אבל יש גם כאלה, גרים בניו יורק, יש כאלה גרים גם בהרצליה, ובכל מיני מקומות. המחזור שלהם הוא לפעמים 100 מיליון בחודש, נכון? יכול להיות. עכשיו אם הוא ייתן 10 מיליון, בוא נגיד רווח, אם יש לו... לפעמים יש להם גם רווח של 100 מיליון. תן 10 מיליון לצדקה. כל העשירים יתנו 10 מיליון לצדקה. אנחנו מסדרים לא רק את הישיבות, ואת זה גם מסדרים את כל מזרח התיכון. הכל יהיה שונה. כן? אבל הם לא נותנים צדקה 10%. הם נותנים 0.5%. וזה עושים להם הרבה רעש, כן? מי שנותן 10% זה הצדיקים. האברכים, התמימים. הם נותנים 10%. אז במה הצליח עשיו לגוע? ותמכין דאורייתא. תומכים את התורה, בלעדיהם אין תורה. אין ישיבה, אין זה. אבל, מסכנים, למה הוא נגע בהם? כי הם נמצאים, הם קשורים לחומר. הם, העשירים הגדולים, אמר פעם, נכנס אחד הגדולים לבית של העשיר, אז אמר לו, תיזהר, תוריד את הנעליים, תלבש, אסור שם משטיחים, הכל הולכים באוויר, אסור להיכנס ככה, כמו בית של טראמפ. ביקש מהצלמים, לא להיכנס עם נעליים. אז אסור לדרוך שם, למה? כי צריך להיזהר על השטיחים. אז אמרנו, אני עכשיו הבנתי את הפסוק, כתוב, אנחנו אומרים כל בוקר, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות. קודם צריכים לרחם על הארץ. כשתרחמת על הארץ, תרחם על הבריות. ואז משלם שכר טוב. אבל, אז במה הוא נגע? בתמכין דאורייתא. הם כולם, מה נעשה? יש להם הרבה חומר. מפונקים. רגילים לכל הזמן, מזמינים אוכל, לא מבשלים בבית, כל מקבלים ישר מהמלון, בטלפון, גם עכשיו לא מתקשרים בטלפון, יש מייל, וגם המייל זה לא הוא עושה, זה העוזר של העוזר, ואוי ואבוי אם לא יגיע משהו טוב בזמן. אז כל זה, נוגעים הרבה בחומר, נהנים הרבה מהעולם הזה, ואז כל הזמן בחוץ לארץ, וליהנות, וטיסות, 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 אז זה תרבות של יוון. לכן מה קורה? אז... יצא שהעשירים הגדולים, כמה שהוא אפילו שצדיקים, תמכין דאורייתא, אז נגע בהם היא, עשיו, האדום האדום הזה. חוץ מהאחד שלא נגע. שהרים 10 אצבעותיו ואמר, שהוא יצא מן העולם הזה, ולא נהנה אפילו באצבע אחת. מי זה? רבי. ויודע הנשיא, שלא פסק מעל שולחנו, צנון וחזרת. לא פשוט, צנון וחזרת, צנון, אז יש בזה רפואה. זאת אומרת, כל המאכלים שמרפאים בכל, לא פסקו מעל שולחנו. הוא בכל זאת היה בעל איסורים גדול, ולא נגע ולא נהנה מעולם הזה. זאת אומרת, הכל עבר לו ליד, כמו שאומרים, עבר לו בצלחת, והוא היה מנותק מזה. והיה כולו, הוא סידר לנו את המשנה. למה אם הוא היה נוגע בכזה דבר, היה מגיע, היה נפגם חס ושלום. הוא היה יכול להביא לנו את המשניות. המשניות הן סדורות, כמו שולחן ערוך. מרן השולחן ערוך היה גם, ברוך השם, היה ישב בצפת והיה לו תלמידים, והוא הגיע ממקום מסודר, מאנדריפולי, אבל הוא גם לא נגע, אפילו שהיה לו, לא נהנה מן העולם. המגיד, מגיד משרים, נתן לו פעם מוסר, למה הוא אכל חצי פרוסה מעל המותר. שימו לב, חצי פרוסה יותר ממה שצריך, קיבל מוסר מהמגיד. זה מרן, לכן זכה שעל ידו ניתנה התורה. אותו דבר היה רבי, שימו לב. גם הרמב״ם, היה דייקן וקפדן בעניין של האכילה, בעניין של הנאות מהעולם הזה. עכשיו, כתוב על רבי אלעזר בן ערך, שפעם אחת הגיע לאיפה, לחמד דמוסית, והתמשיך בטרה. קצת נהנה, מה זה חמד דמוסית? כמו חמי טבריה, יש חמי יואב, יש חמי געש, שם היית שם הפעם? כן. איפה? ואיפה? בסילבניה?
אה, בטבריה, חשבתי בסילבניה. אה, אז טבריה, טבריה זה מקום טוב. אתה יודע שטבריה גימטריה מוצפי. לא חם שם, עכשיו הייתי שם שבוע שעבר, היה קר. חמי טבריה חם, צודק. אז שם בחמי טבריה, אז כתוב שבלזר בן ערך קצת נהנה, לקח קצת מענה, התמשיך בטרי. קצת נהנה, הגיע לבית הכנסת, יבואו לו ספר תורה לקרוא במקום החודש הזה לכם, אחרי שהיה לי בם. אמרו מי גרם לך, אז יש קצת נהנית. אנחנו אם נהנה, לא יקרה לנו כלום. אבו לפי גודל קדושתו, קצת קרה לו ככה, שמר אחר. לכן, אז זה רבי, שלא נהנה, וברח מהיצר הרע. אותו דבר פה. אז הוא אומר, אנחנו מדליקים בית הכנסת, אמרנו כדי לפרסם את הנס. אבל שאלה, שואל הריבה, שהרי זה מנהג. מה פתאום אנחנו מברכים על מנהג? הרי אסור, הספרדים, שמתי לב, הלל בראש חודש, אנחנו לא מברכים, למה? זה מנהג. הספרדים לא מברכים על מנהג, אשכנזים מברכים על מנהג. אתם יודעים, הם קוראים בתורה, בליל שמחת תורה, מוצאים ספר תורה, מברכים. זה מנהג. הלל בראש חודש, מנהג. אתה יודע, יש להם, על מקרא מגילה, לנו כמה פעמים בשנה יש? אחד. אחד. אלה לפעמים בספקות, מתחילים לריב פעמיים, מקסימום. הם קוראים בשבועות ובתשעה באב, איך? בסוכות, שבת של סוכות ושבת של פסח. קהלת ושיר השירים. יש להם חמש מגילות עם ברכה. אנחנו מגילה אחת רק עם ברכה. למה זה מנהג? אז איך מברכים עכשיו? יש גמרא שלא מברכים על מנהג. גמרא אומרת, לגבי ערבה, זה יש מחלוקת אם זה יסוד נביאים או מנהג נביאים. אם זה יסוד נביאים, אז צריך לברך על חיבות הערבה. ואם זה מנהג נביאים, אז אנחנו לא מברכים על מנהג. אז לא מברכים, על חש מנהג נביאים. אז מה פתאום הם מברכים על מנהג? אז זה למה? כל מנהג שיש לו שורש, יש לו בזמן אחר שעושים אותו עם ברכה, אז יש לו על מה לחול. דוגמה, הלל בראש חודש, הם מברכים למה? כי עכשיו הם לא אומרים לגמור את ההלל, כי זה שקר. הם לא גומרים את ההלל, ושומעים שלא גומרים בהם את ההלל בראש חודש, אלא קוראים בהם את ההלל. אז תקרא את ההלל, אז מתי אנחנו כן מברכים על הלל? בזמנים, בחנוכה. בחנוכה יש לו שורש. אז אנחנו סומכים את הראש חודש, המנהג הזה הוא כמו. אותו דבר גם בקריאת התורה, אותו דבר במקרא מגילה, יש בפורים עם ברכה, אז הם מברכים. אנחנו לא, לא מברכים. מה זה חנוכה שמברכים כל השבוע, אז יפה, שאלת השאלה טובה. אז פסח, כתוב מפורש, שמעשה ידי טובים ים בים, ואתם אומרים שירה, לכן אנחנו לא אומרים, הלל בפסח, והלל השלם. אבל אומרים ביום הראשון. יום הראשון הוא מחוץ לתמונה, חוץ למשחק. למה? זה יום של ניסי הניסים. זה יום ניסים. יום שהוא מעל הטבע. אבל באמת, בחנוכה, אז יש כמה סיבות למה מברכים על הלל בחנוכה. כתוב הראשונים. אני נראה לי אבו דרם מביא את זה. רגע, רגע, יש, לא, לא, יש לו כמה תירוצים. אתה שואל שאלה יפה, שהביא את זה בית יוסף, והוא בסוף הלכות חנוכה. נראה לי שראיתי את זה אפילו היום, השם מרחם בעוונות הרבים. יש לו כמה תירוצים. ואני ראיתי את זה היום, היום שהייתי בבית חולים, בבית הכנסת, ישבתי לקרוא קצת, אז קראתי את זה, והוא אומר ככה, הנה. בוא נראה. כל השמונה, אומר ככה, יפה, אומר הטור, כל שמונת ימי חנוכה, גומרים את ההלל. בדין קריאתו, כתבתי בלכות ראש חודש, טוב. זה כל הסימן, תפרש פג ג'. הוא אומר פה בית יוסף, ממר דרבי יוחנן, זה גמרא בערכין מפורשת, שכל השמונת ימי חנוכה גומרים את ההלל. זה דינה דגמרא. רבי יוחנן, משום רבי שמעון בנו יוצדק. אז אומר שביל הלקט, שביל הלמה, שאתה משום שחלוק בנרותיו כל יום שמלפניו. הרי הוא כחג שחלוק בקורבנותיו. זאת אומרת, כל יום, זה חנוכה, זה לא יחידה אחת. זה לא שמונה ימים, ששמונה ימים חג. כל יום הוא חג בפני עצמו. שים לב, כן זה חשוב. כמו שהוא חלוק בקורבנותיו. כל יום זה נשיא, כל יום אנחנו קוראים קורבנות אחרים. אז כל יום זה חג בפני עצמו. לכן מי שפספס קצת, לא למצב רוח בחג הראשון, לא נורא, לא דופה, לא הרסת את כל החג. יש לך למחורת, חורת יש עוד יום, שמונה ימים, זה מעל הטבע.
ועוד, עוד טעם אחר, אומר הבית יוסף, לפי שהנס נתחדש בכל יום. כל יום הרי קרה נס חדש. הרי שנשאלת השאלה למה מדליקים 8 ימים, אני צריך להדליק רק 7. אז יש תירוץ אחד, ויהיה בית יוסף, ששפכו כל יום, זאת אומרת שפכו קצת. וכל יום הוסיפו עוד קצת. אז כל יום זה באמת נס, דלקה המנורה. אז יום, כל יום זה נס חדש. ועוד, ועוד שאומרים שכל יום נשאר במנורה בבית המקדש, לא קלה השמן, קד השמן, לא קלטה. זאת אומרת, כל הזמן נשאר אותו דבר, נשאר המפלס, לא ירד המפלס של הכנרת. זה, כמה שהשתמשו, לא ירד. כן? זה זה. ועוד אומר שהרי קוראים בניסים בכל יום, כל יום ניסי שלא חלוק משל חברו. ואם כן, כל נשיא צריך לגמור הלל על קורבונותיו, ואין ראוי לחדש קריאה בלא קריאת הלל. זאת אומרת, אתה לא יכול לקרוא, יפה, אנחנו קוראים בתורה, על הקריאה בתורה אנחנו מברכים הלל. שמת לב? צמוד! בפסח מה אתה קורא? אבל לא נשיא, לא קורבנות. זה לא נשיא, יפה. פה זה נשיא. וזה מסתדר לי גם עם הנושא של סוכות. סוכות כל יום זה נשיא חדש, וזה קורבנות חדשים, וכל נשיא אומר הלל, שהוא מביא את הקורבן, הוא מברך, אומר הלל, שלם, על הקורבן שלו. אז אנחנו מתחברים לאותו נשיא אותו יום, אנחנו יום אחד גד, כולנו נהיינו שבט גד. יום אחד כולנו, אנחנו כל העדות. אין חנוכה, זה מאגד את הכל. תופס את כל עם ישראל. ומאגד את כולם, אפילו את 10 השבטים שעתידים לחזור, בעזרת השם, במהרה בימינו. שמה, אתה מכיר 10 השבטים? מאיזה שבט אתה? יהודה, שבט שמיים. הייתי פרסי פעם, עכשיו יהודי. מה, אתה לא פרסי היום? לא ברוך השם. לא ברוך השם. יפה, טוב. איך? כסלב שייך לגד, נכון, בא גד. יפה, אנחנו חודש גד, והמן כזרה גד, וטעמו, כצפחית ודבש, לכן נוסחים צפינץ', כמו שאומר רבנו מימון, אבי הרמב״ם, הוא הראשון שהביא את המנהג של הסופגניות, זאת אומרת שאצלהם הם במרוקו, אז הם אוכלים סווינץ', סווינץ', הוא אומר, כותב סווינץ', סווינג עם גימל, מה זה צריך להיות סווינץ', זה זכר לנס של השמן, לכן, אוכל סווינץ'. מי שאין לו, אשתו לא עשתה לו סופגניה, אתה שומע שמי, או לא עשתה לו סווינץ', אוכל חביתה, גם, עם שמן, גם זכר לשמן. גם טוב, נכון? אז הלאה, אז בוא נראה, אז באמת, שניצל גם יכול להיות טוב, כן? גם צ'יפסים, הכל. סוף יגמר השמן, אבל זה לא, זה נס פח השמן, זה אף פעם לא נגמר בתיגון. הלאה, אז אנחנו נמצאים באמצע הקושיה של הריבה, שאתם שומעים, שואל אותו, אז אם כן, זה מנהג להדליק בית הכנסת, למה מברכים על מנהג? אומר הריבה שיש לנו פה טעם חזק מאוד. זה טעם שפרסום הנס. לפרסם את הנס, זה... אחי, מה זה לפרסם את הנס? זה... יפה, זה לא איסור, אנחנו לא מברכים על מנהג. אבל המנהג הזה יש לו היום עיקר, שמדליקים בבית, נכון, אבל הספרדים לא מברכים, על מנהג שיש לו עיקר, על המנהג שצריך להיות ממש, מדם, מטעם הלכה. אומר, לא, דע לך, גם מה שאתה מדליק בבית, יש לו, למה אתה מדליק בבית? א', זה חובת גברה, ב', יש חובה, שתי חיובים יש, יש חובה על הפתח. יש חובה על הבית, ויש חובה על הבן אדם. לכן, אדם שלא נמצא בבית, הוא חייב להתחבר איכשהו, והיום זה מובן לנו, אתה תמיד מתחבר, אתה צריך להתחבר לאיזה תקע, כן? אתה לא נמצא בבית, תחבר ברכבת, תחבר באוטובוס, יש חיבורים שם, כן? אתה חייב להתחבר לנר חנוכה, להיות דין של רואה. ואתה יכול אפילו לברך על הרואה. הרואה שהוא לא באותו מדינה, ודאי שמברך. יכול לברך. רואה נר, מברך. אם ידליקו עליו בבית, לפחות תראה. יש עניין לראות. הרבה ראשונים אומרים מברך, אז מצווה לראות. יש מצווה לראות. למה? זה פרסום הנס. אתה מפרסם את הנס, אתה חייב להתחבר לשתי דברים. א', יש חובה שאתה לא יווני, אתה מוציא את החושך, אנחנו מדליקים על פתחנו כל מיגדים, אנחנו מדליקים, אנחנו מסירים מאיתנו את החושך של יוון.
אז זה חובה על הבית. כל בית צריך סמל, כמו שיש דגל, לפני בחירות. מסתכלים מה הוא מצביע, יש לו על הבית סטיקר, כן? אז הסטיקר שלנו, שכל עם ישראל, וזה אין מחלוקת, ואין מפלגות, ואפילו העדה החרדית, אפילו תורכרת המדליקים לראות חנוכה, נכון? כולם מדליקים, שאנחנו הבית ששייך לקדוש ברוך הוא, שייך לאור של הקדוש ברוך הוא. זה דבר ראשון. דבר שני, זה נקרא חובת חפץ. זה בישיבות יש חפצה ויש גברה. על החפץ ועל הבן אדם. אז החפץ זה הבית. ודבר שני, יש לנו חובה על הבן אדם, חובת גברה. חובת גברה, זה עניין שאתה תהיה מחובר לנס. אומר הריבש, אנחנו עכשיו, יש לך חובה על הבית, נכון, אבל יש עוד עניין, יש פרסום הנס. פרסום הנס זה בכל מקום שאתה יכול לפרסם, אתה מחובר למצווה ואתה מפרסם אותו, אתה יכול לברך עליו. כי זה מעין, זה חלק מהמצווה. למה באולמות? יפה. אז יוצא פה שאלה חשובה ששאלת, מה קורה באולמות? עושים מסיבת חנוכה, אז בוא נראה. אומר, יש פה עוד תירוץ, הבית יוסף אומר, הוא מביא את הכל בו, הוא אומר, יש עניין לפעמים, כמו, היום עושים קידוש בבית הכנסת. היום אנחנו לא עושים קידוש בבית הכנסת. אבל בזמן הראשונים, הם לוקחים גביה של יין ומקדשים בבית הכנסת. כדי שתי סיבות. או, הרבה אורחים היו בבית הכנסת שאין להם איפה לישון, שתהיו בבית הכנסת. היום היו ואבוי, יביאו לו משטרה אם ישנו בבית הכנסת. אבל אז היו באים, היו מתארחים אצל בעלי בתים, וחוזרים לישון בבית הכנסת. בית הכנסת, כי אז לא היה, זה היה הרבה... אנשים נוסעים, חונים איפה? בבית הכנסת, בקנישתה. אז כדי להוציא אותם, שאין להם יין לקידוש, היו עושים קידוש בית הכנסת. הוא אומר אותו דבר הכל בו, גם פה. אתה מדליק נרות, שהרבה אנשים שאין להם בית. אתה מוציא אותם מדי חובה. הם חייבים בנר חנוכה, ואתה יכול להיות שליח שלהם, אתה מוציא אותם מדי חובה. היום ברוך השם, כולם יש להם בית, וכל זאת נשאר התקנה. אז תקנו בבית הכנסת, נשאר התקנה, כאילו בקידוש. היום מרן כותב שקידוש בית הכנסת בטל התקנה. יש מקומות, באמת תלך בית וגן פעם הייתי, את הכנסת אצל היקים, אלה שהגיעו מאירופה, עדיין מקדשים בבית הכנסת בברכה, בליל שבת. נגמר התפילה, מרימים כוס, עושים קידוש. טוב, הם נשארו עם המנהג של הזה. אנחנו אין לנו את המנהג הזה היום, אבל נר חנוכה נשאר. ויש עוד טעם להסדיר את הברכות. יש הרבה אנשים שלא יודעים, מתבלבלים. להסדיר את הברכות. יש גם אנשים שלא רואים נר חנוכה ולא יוצאים ידי חובה, אתה עושה להם בבית הכנסת. אז נשאלת השאלה. עכשיו אם עושים מסיבה באולם, מביאים שם, אני יודע מה, את החבושה ואת כל מיני, וזה, באים הרבה אנשים. ועכשיו באים אנשים, אז פרסום הנס ברבים, נכון? איפה יש יותר אנשים, במסיבה או בבית הכנסת? במסיבה. עכשיו, עושים מסיבה, חלקים סופגניות, והם הרבה אנשים, כן? 300, 400 איש, אתה יודע, נכון? מזמינים סופגניות למסיבה. ובאים, אז באים הרבה אנשים. אז איפה יש יותר אנשים? במסיבה או בבית הכנסת? במסיבה. אז אם כן, נברך במסיבה. אבל זה באמת, יש מחלוקת גדולה בין האחרונים בדור שלנו. יש אחרונים שאמרו, לדליק עם ברכה. במסיבות, נראה לי רב שלמה זלמן ועוד כמה. בדרך כלל שולחים איזה ילד שהוא מברך, שהדליק עם כל המנגינות. אם יתפללו הרבה זה יהיה טוב? יפה. האם יתפללו שם ערבית? זה כתב מרן הרב עובדיה. אף על פי שזה לא בית הכנסת. כל התקנה להדליק בכותל דרום, זה בית הכנסת. זה לא עכשיו באולם, אדם מאזרר בחר או במתנס, זה לא בית הכנסת. זה שם כל היום, למה עושים שם במתנס, רוקדים ועושים שם סדנות רפואה וכל מיני שטויות, כן? אבל בכל זאת, בגלל שזה כינוס של רבים, יש פרסום הנס. כך כתב גם הרב רוזנטל, היה בחיפה, גאון רבי יעקב רוזנטל, בספר משנת יעקב, הוא הביא את כל הזה, והוא מוכיח שצריך לברך. ויש בזה מחלוקת. היה הרב רוזנר אומר, לא זוכר בדיוק את הפוסקים שדיברו בזה, מרן הרב עובדיה הביא את זה, יש להם על מה שיסמוך, הוא אלה שמברכים במסיבות, כי יש פה בכל זאת רבים, אז יש פה פרסום הנס. אז כל מקום שאתה יכול לפרסם את הנס, אני לא אומר על המכוניות של חב"ד, זה ודאי שלא. זה חשמל, וחוץ מזה. אני לא יודע. בכיכרות של העיר, יכול להיות שבכיכר העיר, כן יהיה, כי הרבה אנשים חילונים, לא ראו נר,
ולא מברכים. אז אתה מברך, אתה מוצא אותם. ויש בזה משום פרסום הנס. אז יכול להיות שזה, זה, זה לא גרע מאז. אמרנו שלפי הריבה שזה מסתדר, כי יש חובת בית ויש חובת אדם. חובת אדם זה פרסום, תפרסם את הנס כמה שיותר ולהתחבר לפרסום. אז נכון שאנחנו לא נדליק רק בבית הכנסת, נדליק רק בבית או במסיבות. זה יכול להיות גם שאלה מאוד מציאותית וחתנים. חתן יוצא מהבית של אבא שלו, כתוב נר ישו בתור. איפה הוא החיוב שלו? בבית. עכשיו, אבא שלו מוצא אותו ידי חובה. אז הוא בישיבה, הוא לא מדליק, נכון? אנחנו לא מדליקים בישיבות, סומכים על האבא. מקסימום, משתתפים בפרוטה עם מישהו. אני עמדתי בישיבה עם אשכנזים, אז הייתי מדליק, אני הייתי מדליק בבית מדרש. אז בסדר, היה לי טוב. אני הייתי עושה את ההדלקה בבית המדרש, היה מצוין. אבל הייתי מברך, כי זה מדין שבית הכנסת. אבל מה עושה? סתם הספרדים לא מדליקים. אז מה קורה פה עכשיו? הוא עכשיו סמוך על שולחן אביו. אכל ארוחת ערב אצל אבא שלו ויצא לחתונה. התגלח, לבש את החליפה. איפה החיוב? מקום שאוכלים או מקום שיושנים. אמרה לה, עובדיה פוסק, לא כמו הרב אוירבך, לא כמו כמה פוסקים, שמקום שיושנים. לכן, אדם שהוא מתארח, נגיד מוצא שבת אצל אביו, אז הוא באחסנאי. מוצא שבת, לא יסמוך על אבא שלו, לאיפה הוא הולך? הוא הולך הביתה? תגיע הביתה, תדליק שם בברכה. עכשיו, החתונה, הוא יוצא עם החליפה ועם ככה מבסוט, והאוטו מקושט. איפה הוא יושן? בבית. מתי הוא יגיע לבית? איך תדע, תלוי בסטודיו. יכול להיות שיבוא בשתיים, בשלוש, בארבע, אין רגל בשוק ואין כלום. איפה הראש שלו? הוא פתור מכל המיץ, פתור מקריאת שמה, החתן. אז מה יהיה? אז מה ידלה? עכשיו, איפה שאוכלים? איפה אוכלים? לא בבית אצל אבא שלו, אוכל באולם. אז יכולה באולם. עכשיו, האולם נחשב גם הבית שלו, הוא סוחר את האולם. אז יכול להיות שמי ש... עכשיו ככה, בפרט, אם באים פה הרבה אנשים מחוץ לעיר שלא ידליקו, ומתפללים פה ערבית, אז אולי באמת כדאי שהחתן, שהוא בעל החיוב, הוא יכול לברך ולהוציא גם, גם יש לו פרסום הנס, לא גרם ממסיבה. יש לו פה את הפוסקים של מסיבה, הרבה פוסקים מתירים במסיבה. אנחנו מונעים את עצמנו, כן, ניתן למישהו אחר לברך במסיבה, כן. אבל יש פה, אתה, תבוא. החתן בעל השמחה? לכאורה, הוא החתן, הוא בעל השמחה. השמחה זה בעל האולם. לא, מה פתאום. הוא מרוויח כסף. הוא מרוויח כסף, אבל למעשה מוכר, עצב, לוקח שמח. מי יותר שמח? מי יותר שמח? החתן, מה פתאום? בעל האולם מסכן בחובות. אתה מדבר. לא, החתן הכי שמח. אתה היית חתן, יכול להיות שאצלך בעל האולם היה שמח, לא יודע. טוב, חתן, לא שמחת? כן. שמחת, מה אתה רוצה? בעל האולם, הוא תמיד, יש לו בעיות, לא נותנים לו אשראי היום. היום אתה יודע, אלה שמשווקים, לא נותנים לאולמות אשראי. אמרו לי, בעלי האולמות, הם לא מאמינים בהם כבר. למה הרבה בעלי אולמות זה סתם, אתה יודע, כל מיני מגלגלים וזה. מחליפים חברה, נוסעים בסוף שבוע לחוץ לארץ, מבזבזים את הכסף. למה זיבוז, אתה אומר, אשרי עם ישראל, הלוואי למה זיבוז. למה בזבוז, לא למה זיבוז. לאיפה שמבזבזים, לא למה זיבוז. כל פנים, כן. שאלת שלף. אז סתם ככה, אולי גם יפה, אני אומר, יפה, שאחרי שהדליקו שם, מישהו ידליק גם על השולחן, זה יפה. לא יודע, אבל תשאל את אבא, אני לא רוצה סתם, אל תמציאו מנהגים עכשיו. אחרי חצי שעה... לא, אבל אחרי זה אין עניין. אחרי חצי שעה נגמר הפרסום. אבל יש פרסום כללית. השאלה, הוא שואל שאלה יפה. הרי אנחנו בבית הכנסת מדליקים גם ביום. בזכר למנורה, בלי ברכה. שהיה בבית המקדש לעלות נר תמיד, היה דולג גם ביום. אז סתם, כל מקום, איפה שאפשר לציין, הדלקה, עושים את זה. יפה עשו עיריית ירושלים, שהדליקו מנורות על העמודים, כן? לפחות שהמיסים הלכו על זה. יפה שעשו, בכותל מברכים, טוב, כותל לא גרם מקדוש, זה בית הכנסת לכל הדעות. בית הכנסת הכי גדולה שיש בעולם, והכי קדושה שיש בעולם.
זה הכותל המערבי, שהשכינה נמצאת שם. לכן הרבה מחפשים איפה לנסוע, איפה לזה. אתה לפעמים מחפש גם עם האישה איפה לצאת, אצל הכותל, המקום הכי טוב שיש, נכון? הכותל המערבי זה מקום שמעולם לא זזה השכינה משם. וזה מקום קדוש, מקום שכל הזמן, כתוב, היו עיני וליבי שם, כל הימים. כל הזמן, הקדוש ברוך הוא הבטיח כל הימים, אז אפילו ששכינה ברחה מבית המקדש, אין עניין לעלות להר הבית, אתה שומע? שכינה איפה נמצאת? בכותל המערבי. בין בית המקדש, אין לנו עניין. בכותל השכינה הקדושה, נמצאת בכותל המערבי. לכן התפילות הן בכותל. מה נעשה? תסביר את זה לטיפשים. אחים כל מיני זה. השכינה באמת בכותל. כותל זה מקום הכי מרגש. אתה יודע, אני אספר לכם סיפור, זה סיפר לי אבא, שהוא היה בחור, היה מלחמת ששת הימים, הבחור מבוגר כבר, ואז הוא הלך עם החברים, אמרו, איך ששחררו, עדיין המלחמה המשיכה, אמרו, אנחנו נלך לכותל המערבי, תוך כדי המלחמה. הוא אומר, הלכו, השם מרחם, היה ירדנים מוטלים ברחובות גם, מוטים, היה כליים, היה הכל, הגיעו לכותל המערבי, אז בדר, אז, היה שמה, הכותל היה בנוי אחרת, לא כמו היום, יש הכל רחבה גדולה. היה שמה רחוב, הכותל עצמו היה רחוב. סיפרתי לכם שנסעתי עם נהג מונית, מה הוא אמר לי? מה? אני לקחתי מונית בראש חודש, חשבן. הכותל היה מלא דירות, כן, מלא דירות. אז בוא תשמע סיפור. כן, טוב שהרסו הכל, אם זה היה היום, הוא היה חוק אז, לא היה אפשר להזיז חלון, אם היה אובמה היום, וואי וואי, אז, לא היה עושים כלום, לא היו משאירים אותו ככה, היה מקום להכניס שם מקסימום 50 איש לכותל, היה ממש רחוב. סיפר לי, נסעתי אימונית, מסיפור לסיפור, נספר לכם, נסעתי אימונית בראש חודש חשבן, אתה זוכר, באו הרפורמים לכותל, יצאתי מהנצר, רואה קבוצה, חשבתי, לא יודע מה, אמריקאים, אתם ראיתי אנשים משונים, ראיתי נשים עם טליתות, אמרתי, אלה, מה קרה להם? זה, מה חסר? טוב, יצאתי, לקח אותי נהג מונית, אמר לי, אתה באת מהכותל, קוראים לו מזרחי, הוא הגיע מחיפה, מישהו לקח אותו, נסיעה לירושלים, אמר לי, אני אגיד לך, אמרתי לו, תגיד, בחור חילוני, נהיה מבוגר כבר, נשיבים, אני אמר לו, אתה כותל מכיר, היית? אמר לי, ודאי, אמר, אתה תספר לי, תחיל, מה, ירדו לדמעות אפילו. הוא אומר, אני הבחור הראשון במלחמת ששת הימים שהגעתי לכותל. הוא אומר, אני הייתי בצנחנים, היינו צריכים ללכת מרחק של 10 מטר אחד מהשני, כי היה צלפים, אז כדי לתפוס, יש להם נועל איך הם הולכים. אז הוא אומר, אתה מכיר את התמונה שהרב גורן עומד עם הספר תורה, ויש בחור לידו עם הכסדה והטלטלים? זה אני. ואחד בוכה ושואלים אותו, למה אתה בוכה? והקלטה, הרב גורן צועק שמה ישראל, שהחיינו, וקיימנו וגענו לזמן הזה, ויש מישהו שבוכה, ואחד שואל אותו, למה אתה בוכה? הוא אומר, זה אני. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אני בחור, בחור חלבי, בבית ספרדי. הוא אומר, אבא שלי היה רחוק מתורה ומצוות. הייתי בית ספר חילוני גמור, אבל הייתי, אמר, הייתי טמבל. למה? לא הייתי יודע לכתוב, יש לי בעיה עם כתיבה וציור, שום דבר. זה בשבילי היה... הייתי יושב בשיעורים, מקשיב, בסדר. אמר, אחד המורה צעקה עליי וביסתה אותי, אמר, אתה לא יכול לשבת בשיעור ציור בכיתה ד' בלי לעשות כלום. אין דבר כזה, קח דף, תעשה סתם קשקושים ככה. תעשה משהו. וצעקה עליי, לא יודע, כל הכיתה, ואני זוכר, כל החברים שהסתכלו עליי וצחקו, ואני התביישתי. אמרתי, אבל אני אצייר. ואני זוכר, אומר, דבר אחד היה כן, הייתי הולך לסבא שלי, או בחגים לבית הכנסת, אומר, על כל החומשים היה ציור של כותל המערבי. זה פסים ירוקים, פסים זה, אבנים. אומר, מה אני יכול לעשות? ציירתי את הכותל. ו... המורה צועקת, מה זה? מה זה הכותל המערבי? אמרו, יפה, ציור יפה. מאז כל ציור ציור, אני שם מצייר את הכותל המערבי. תוך כדי שאני מצייר, אני יודע שיש קדוש ברוך הוא, אני מתפלל, אני אומר לו, ריבונו של עולם, מתי כבר יבואו יהודים למקום הזה? זה מקום שמתפללים. למה אין פה יהודים? וכל הזמן, זו התפילה היחידה שהתפללתי בתור ילד ובתור בחור.
מתי יחזרו יהודים? בחור חילוני גמור, לא יודע שבת, לא יודע כיפור, לא יודע שום דבר. מתי יחזרו יהודים לכותל? הוא אומר, אני הראשון שהגעתי לכותל, אמר לי. הוא זכה משמיים, שמה יהודית, שזכה הראשון, שחרר את הכותל. אז זה תפילה של ילד, של ילד שמצריך. אז סיפר לי אבא שיהיה בריא, שהוא הם הגיעו לכותל המערבי תוך כדי המלחמה. זאת אומרת, ישב שם הערבי, והערבי הזה, חבוד הרב, את הסיפור אומר, ש... חבוד, שלום הרב. אנחנו רק נסיים המעשה. אז אמרו משמאל לתודה עכשיו. אמרתם משמאל לתודה. כן, כולם ביחד. הרב גם יגיד עוד פעם, אפשר להגיד, זה לא סותר. אז אומר, אבא אומר שהערבים צעירים, כשהוא טוב, אבא דובר ערבית טוב, ספרותית גם. אז אמר שם זה זקן, שהוא קורא בקפה, הוא היה גר בכותל עצמו, זקן ערבי. אז הוא נחמר, בוא תיכנס לאבא שלנו, הוא אמר, שבואו פה יהודים. לפני שלושה שבועות, הוא אמר, או שלושה שבועות, או שלושה חודשים, או שלושה ימים הגיעו פה יהודים. אז אבא שואל אותו מה היה, אז הוא מספר לאבא בערבית, שזה יצא בתאריך בדיוק שביעי של פסח. שביעי של פסח הגיעו שלושה יונים לבנות לכותל, ודפקו במקור על האבנים וצעקו. ואבא שלהם, הזקן הזה הערבי, נבעל כולו. שאלו אותו מה קרה, אמר להם שמי תשנחת ממלחמת השחרור, לא ביקרו יונים בכותל. אז עכשיו הגיעו שלושה יונים, אז אבא שלהם אמר להם, זה סימן שהיהודים צריכים לחזור לפה. וזה ייקח או שלושה שבועות, או שלושה ימים, שלושה חודשים. באמת לקח משהו כמו שלושה שבועות, שהגיעו היהודים בשביעי של פסח. ואבא אומר שבשביעי של פסח באמת, הסבא עלה עם 50 איש, עלו להר ציון, אז היה אפשר להיכנס להר ציון, ובכו שם, וצעקו, והתפללו, והנה, ברוך השם התקבלה התפילה. הרב אומר פה, שלהגיד מזמור לתודה. ואנחנו אמרנו, אבל נגיד עוד פעם, כי להודות, וצריך גם להתפלל שהקדוש ברוך הוא ימשיך את ההחלמה ויהיה רפואה שלמה. בעזרת השם. תודה רבה, רבותיי. חבו. נגיד. זמור לתודה. הרי עול אדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, כל פנה בננה דעו, כי אדוני הוא אלים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצור מעיתו, כל שערה בתודה, חסן אותה בתילה, הודור ברכות שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, הדור בדור אמונתו. עוד מזמור לפואת הרב, למלצח משכיל לדוד, ביותו במערה תפילה, כל אל אדוני זעק, כל אל אדוני התחנן, שפוך לפניו שחי, צרתי לפניו אגיד, והתעטף עליי רוחי, ואתה ידעת נתיבתי, ואורח זו עליך, תם נופח לי. הבית ימין אוראה ואין למכיר, עבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. לך אדוני, אמרתי, אתה מחסיך חלקי בארץ החיים, הקשיב הרמתי, כי דלותי מאוד, יוצא לי מבריי, כי עצור ממני. יוצא המסגר נפשי, זו זוכה, כי שמחיתי בנגור עליי. התברך שמו, של מלך מלכי מלכים הקדש ברוך הוא, הוא ברך והושיע את הרב רבי ציון בן טובה, שהקדש ברוך הוא יושיע אותו להחלימו לחיים טובים לשלום, לחזור לתת את השיעורים כסדרן בעזרת השם, בריאות איתנה, נורא מעלייה, שחנו רפואה שלמה בעזרת השם, תורך בעמי ישראל, אמן ואמן. חזק וברוך.